מסדר יעבור לדום. מסדר, דום. המסדר לפי סמנים ימניים יסתדר. מסדר במקום, דוך. קדימה, צד. ימין, שמאל, פנימה, פנים, שמאל, ימין, שמאל, מסדר, עמוד. המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. לכניסת קצינים ומפקדים, המסדר יעבור לדום, מסדר, דום. קצינים ומפקדים במקום, דום. שמאל, ימין, שמאל, קדימה, צד. פנים, קדימה, צד, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, פנימה, פנים, שמאל, ימין, שמאל, סגלים, עמוד. המסדר יעבור לנוח, עמוד, נוח. לכניסת מפקד בית הספר לשריון סגן אלוף רונן תמים, המסדר יעבור לדום, מסדר, דום. מפקדים, הצדה. מפקדים, אורד. המפקד. טקס השבעה מחזור אוגוסט 2013 תשע"ג ערוך ונכון לפקודתך. ברשותך המשיך בטקס, המפקד. מסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. מסדר יעבור לדום, מסדר דום. להנפת הדגל הקהל מתבקש לעמוד
עד סיום תנועת דגל והקראת תזכור. תודה. הנפת דגל אדום. מפקדים, הצדה. מפקדים, אוהד. תרועת אבל. מפקדים, הצדה. מפקדים, אורד. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, בכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. נא לשבת, תודה. מסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. פרק מספר יהושע, אני מתכבד להזמין את רב חטיבה 460, סרן ניר יפה. המסדר יעבור לדום, מסדר דום, מסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. ויהי אחרי מות משה עבד אדוני, ויאמר אדוני אל יהושע בן נון משרת משה לאמור. משה עבדי מת ועתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה. מהמדבר והלבנון הזה, ועד הנהר הגדול, נהר הפרת, כל ארץ החיתים, ועד הים הגדול מבוא השמש יהיה גבולכם. לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר ראיתי עם משה יהיה עמך, לא ארפך ולא יעזבך. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה, את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, עד תשום ממנו ימין ושמאל למען תשכיל וכל אשר תלך. לא ימוס ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. למען תשמור לעשות ככל הכתוב פה, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. מסדר יעבור לדום. מסדר דום. אני מתכבד להזמין את רב זרוע היבשה, סגן אלוף גבי מור, לשאת דברים. המסדר יעבור לנוח, עמוד נוח. קצין שריון ראשי, מפקד בית הספר לשריון, מפקדים, בני משפחות, חיילים יקרים, לוחמי חיל השריון. ברגעים אלה עומדים אתם, ממשיכי דרכם של לוחמי ישראל שבכל התקופות, נשבעים אמונים לעם ישראל ולצבא ההגנה לישראל כעדות חותכת לתקומת העם ולבניין חדש בציון. בעוד רגעים מספר תאחזו בידכם האחת את ספר התנ"ך, ערש לידתה הרוחני של אומתנו, ובידכם השנייה את נשככם האישי, המסמלים יותר מכל, כי אומנם חייבים אנו לנקוט בכוח הזרוע, אך זהו מקומו של עם ישראל